בהצלחה, ילדנו במזל טוב, וכעת עוברת עלינו תקופה שהעיקר שלה הוא התאוששות ושיקום של מערכות רבות בגוף. על הדרכים לטיפול באישה לאחר לידה, אני אדבר עם מיכל שלזינגר, מטפלת ברפואה סינית אינטגרטיבית. שלום מיכל, ותודה שהסכמתי להתראיין לאסקים המומחים ברשת. בוקר טוב לך. בוקר טוב, שמחה להתראיין אצלכם. מיכל, אני אשמח אם תזכרי כמה מהתופעות הלא נעימות שמאפיינות את התקופה הראשונה אחרי הלידה, מבחינת גוף ונפש. אוקיי. קודם כל, אני חייבת להגיד שבחברות מסורתיות יש יותר התייחסות בכלל לתקופה הזו בחיים של אישה. זו תקופה פשוטה, אישה מאוד חלשה, מאוד עייפה, היא צריכה לטפל בתינוק, היא עדיין עברה את ההיריון, את הלידה, ומדובר על תקופה שקוראים לה משכב לידה, 6 שבועות, גם בחברות דתיות יותר, יש לזה התייחסות הרבה יותר גדולה מה שיש בחברה חילונית, מערבית, וזה חבל, כי באמת נשים זקוקות לזמן הזה כדי לחזור לעצמן. הסינים קראו לתקופה הזו צ'אן רו, צ'אן לידה, רו מזרון, מזרון כותנה, פשוט משכב לידה, כמו שקוראים לזה בעברית של פעם, אבל לא נותנים לזה היום מקום. עכשיו, נשים בתקופה הזאת סובלות מכל מיני דברים. יש את הלוחיה, את ההפרשות, בהתחלה עם דם, וכל מיני חומרים שעדיין נשארו ברחם ומתפנים, יש כאבים באזור החזה, בפתמות, לפעמים כאבי גב, הרבה פעמים מתקלים גם בתחורים, פיסורה, שזה פצע בפי הטבעת, ועוד ועוד, כאבים של התכווצות הרחם, כאבי בטן. תקופה שבאמת האישה צריכה את הזמן הזה לעצמה, צריכה הרבה עזרה וצריך לפרגן לה אותו. הרבה נשים מעידות שהן סובלות מהרבה מאוד חולשה לאחר הלידה. האם על האישה להימנע מדברים מסוימים, כמו מזונות מסוימים או פעילות מסוימת, על מנת להיפטר מחולשה? זה קשור לתזונה, לטעויות שהיא עושה ביום-יום? לא נקרא לזה טעויות, כי טעויות זה לא נעים. אבל קודם כל היא עברה הריון. עכשיו הריון תלוי בקונסטיטוציה איך שהיא הייתה קודם. אם היא הייתה יחסית מבוגרת יותר, אם היא עברה לידות, הריונות ולידות חופים, אם מראש היא לא כל כך בריאה, אז ברור שההריון היא יותר קשה, וגם אחרי זה תהיה יותר חלשה מאישה צעירה, בריאה, שזו לידה ראשונה או שנייה, בהפרש ניכר, אז אישה כזאת, כמו שאמרתי, הצעירה יותר, יהיה לה קל יותר, המבוגרת עם הריונות התכופים, והיא תהיה יותר חלשה. אז זה מצב בסיסי. זה עדיין לא מדובר על מה היא עשתה או לא עשתה, זה נתון. עכשיו, כמובן שיש משמעות בהיריון עצמו, הפיזיולוגיה של הריון דורשת את שלה, מה שנקרא. הריון הוא מצב שמבחינה סינית, קשור לשימוש בחומר שקוראים לו אין. אז האין של האישה מאוד נחלש, ולכן אחרי זה מרגישים יותר גלי חום, מרגישים חום גם בהיריון, גם אחרי. יש לה פחות דם, היא אנמית הרבה פעמים. ברפואה הסינית זה ברפואה המערבית, מדברים על חסר דם, ולא תמיד זה לגמרי מקביל. אז לפעמים אין חסר דם מערבי, אבל הרפואה הסינית תייחס למצב של חסר דם אנרגטי, לפי סימנים שונים. את חול יותר חלש, אנרגטית, וכמובן שבאמת צריך לעזור לה, כמו שאמרתי, וגם בחברות מסורתיות יותר, או יש גם לפעמים שכנות שמביאות אוכל, שמסייעות לה תזונה טובה, נכונה, מנוחה, שהיא יכולה, לא תמיד זה מתאפשר, לאישה, כמו שאמרנו, גם היא ילדה מאוד צפוף, וגם יש לה ילדים קטנים בבית, קשה לה לנוח, אבל כל הדברים יש לתזונה מאוד נכונה, גם מנוחה מאוד משמעותית. עכשיו, הסינים בכל מקרה מטפלים בכל אישה לאחר לידה. כל אישה לאחר לידה פונה למטפל, בדרך כלל הם גם טופלו במהלך כל ההיריון, ואני רואה את זה גם אצלי בקליניקה, נשים מטופלות לאורך כל ההיריון ומגיעות שוב אחרי לידה. והאישה הזו שוב לפי שמגיעה אחרי לידה,
בהתאם למה שצריך, מתאימים לפורמולה, לחזק צ'י, לחזק דם, לחזק אין, אם יש קצת סטגנציה, תלוי, אבל בפירוש כדאי ורצוי לטפל, זה מאוד עוזר להרגיש טוב, להרגיש טוב בהמשך, להחזיר כוחות, ואפילו משפיע על המצב הנפשי. באמת, בנושא של המצב הנפשי, הרבה נשים חוות, לאו דווקא דיכאון אחרי לידה, את יודעת, לפי הגדרתו המילונית, אבל סוג של דיכאון או עצב או... יש מה לעשות מבחינת הרפואה הסינית? יש מה לעשות במקרים כאלה כדי לחזק או לשקם את, את מצב הרוח? נורא חשוב. אני, כמו שכבר אמרתי ברעיונות קודמים, אני מאוד מתייחסת לאישה שהגיעה, לבן אדם שנמצא פה. מאחורי השאלון, מאחורי התשאול, יש בן אדם. עכשיו, אני יכולה לתת דוגמה, מטופלת שהגיעה, היה לה הריון בסיכון גבוה, כי היא סקרתית, הריון היה מאוד בעייתי, אני פגשת רק אחרי לצערי, לצערה. עכשיו, בהריון הזה, הריון היה בסיכון גבוה, כל זמן הייתה סכנה לעובר, לאם, ילדו אותה מוקדם בעקבות זירוז שנעשה, לידה מאוד טראומטית. והאימא הרגישה אחרי זה מאוד, מאוד לא טוב מכל סיטואציה, הרגישה אשמה, הרגישה שאולי פגעה בעובר, שאולי תהיה בעיה בהמשך, והיא פשוט נכנסה לדיכאון מאוד קשה, היא לא תפקדה, היא הבעלה ואימא ראו את זה. היה לה ממש חוסר חשק לטפל בעצמה, בתינוק, והיא הגיעה. וכמובן אפשר לטפל. אפשר לטפל, הטיפול במקרה הזה היה לאחר שהבחנתי מבחינת הרפואה הסינית מה לא מאוזן אצלה, מה חסר, אז דיקמתי פה מול הצמחים, פרחי בח, דיקום. זאת מטופלת אחת, אבל כל מטופלת שמגיעה, אז אפשר להתאים טיפול ואפשר לצאת מזה. יש מצבים מאוד קשים שדורשים שנשים שממש בחוסר תפקוד מוחלט אפילו מגיעות לאשפוז. אבל מרבית המקרים לשמחתנו הם לא כאלה, ואפשר ורצוי לטפל, כי אפשר לטפל בצורה טבעית לגמרי, ומאוד מהר להחזיר אותן למסלול. אז זאת באמת המטרה שלנו, לחזור למסלול, ואמרת פה דבר מאוד חשוב, שלכל אישה מתאימים את הטיפול המתאים לה, אחרי שמזהים את מה שיוצר את חוסר האיזון או הבעיה. מיכל שלזינגר, תודה רבה לך. תודה רבה, שרון, להתראות. להתראות.